תראה, בהתחשב בזה שהוא כבר עושה משחקים של גיל 3, נראה לי שהוא עוד יכול לחכות עם חוקרים השלובים. אוכל אורז אורז. כן, אחד אחד. מה קורה? אורי, תגיד אורז. אורי, תגיד קוקה קולה. קוקה קולה. אמרתי לו, תגיד קוקה קולה, עושה ככה. עם הגבות? שימו לי טיפה לאורז. תן נשיקה לדודה. אני יכול לשים לך מהחוצה. מה זה התפוח? אתה ממש דפקו בפנים. כן, אני שם את זה מתחת. השרופי הזה של המתחת. אתה לא מבין עכשיו, אני אומר לך נו. מה מחתיכת בשר כזה בלי חצי? טיפלה כזה. טיפלה. רוצה לחצי בפנים? גם מעולים. זהו. למה בלי חצי? כן, גם. יש שבוע, בבקשה. חצילים. עוד אחד שלא אוכלים. לא אוכל חצילים? לא. פתח את הפה. אלי שלחו את האימייל של ההחזרה. ככה לקחתי. אוקיי.